לא התחלנו וזה כבר מפגר. מה את עושה? עם אלו דרכים אפשר להתאבד. דבר ראשון אתה יכול לקפוץ, תחפש סרטון ביוטיוב בדוק, לא שאתה יכול לקלוט את עצמך מאיזה וו שלנו. תידרס על ידי אופניים, תידרס. סרטון ביוטיוב בדוק יש. למה חצי משקית אפו צ'יפס בכלל אוויר? זה רעיון שיווקי שלהם, הם חארות, אני יודעת, אני לא סובלת את החרא הזה, אני נטבע אותם ביחד. בוא נטבע אותם. זה כמו אוויר להנשפה. הסנפה, הסנפה! הפנס. עזבו. 26. לול, 27. למה עשיתי את זה? טוב. אתם משחקים רובלוקס. כן, אני לא יודעת על מה אתה מדבר, כאילו. שנייה רגע, זה מחובר לי, איזה קטע. הנה שלי. הנה. טווילייט ספרקל. לא, למה? רוצים לראות אותי? זה לא אני, אבל תראו. כמת שכן דומה לך. אני יודעת. שעת סיפור! רוצה לעשות איתי קרן מפליץ נצנצי מחרבן מרשמלו בעולם שיש רק מרשמלו והכל עשוי מרשמלו? ואת אומרת מרשמלו. ואז יוניקור מכניס אותי להיריון. לא. במקום שאת תכניס אותי להיריון ואז אני עוזבת אותך? אם המספר 42 לא היה קיים, מה הייתה משמעות החיים? או 62 או 69. תחשבו לבד מה אני רוצה. 62. נכון, 62, יא סוטים! אתם תענו לי על שאלה. ביטן... גם את מביטן 3, גם אני מביטן 3. אומייגד, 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 אומייגד. אני מביטן 69. עבור! יורניקון. בסדר, כסור שמפליץ נצצים כחולים ומחרבן אוכל כחול? חלום שלי! זה שהוא מחרבן אוכל כחול לא אומר שהוא אכל אוכל כחול. כאילו, יוצא לנו, הקקי שלנו חום, אבל אנחנו לא אכלנו דברים חומים. אל תאמינו לדברים כאלה. אוקיי. למה אין לכם חתול? תמר מאמצים חתול. ידעת שהשם הכי מתאים לך? אני יודעת, השם הכי מתאים לך. יופי, כמו ג'קי צ'אן! נכון אין לכם חיים, ואם יש, מה הם? תמר, תעני על זה. הבא. למטה. I recommend you playing Playing Night in the Woods. Woods. Oh, the best game I have ever played in 2017, okay. UWU. Look it up on Steam. יאללה, בוא נראה את זה. איפה? Night in the Woods, אוקיי. חרא זה עולה כסף. מתח. Jesus Christ, I am holy shit. Oh. It explains a lot. יש להם עיניים גדולות כמוני. או. תראה, חתול כחול. תקשיבי, החתול כחול. הוא גם על סמים, אני רואה אותו ככה. זה יצא כמוני, זה עשו את זה עליי. Night in the Woods. למה אבא עזב? כי כנראה שהוא ראה שהשכן דפק את אמא יותר מדי, אתם יודעים, אז... אוקיי, בבקשה תענו על השאלות האלה. בנות כמה אתן?